בוא תשאג. עולם שלם של דינוזאורים יש מה לראות, יש בשני צורה וגם רובוטים אדירים, אז תצטרפו לכוח קוונטום, סיפור חדש כבר מתקרב. הרפתקאות, איזה קרב פה הולך להיות, ולזכור מה אומר הלב. בוא תשאג. עולם שלם של דינוזאורים יש מה לראות, כאן בין כל הכוכבים אנחנו דינוסטר. התנגשות מצחית. דלבי, הלו? חבר'ה, יש שם מישהו? לאן נעלמו כולם? מתחיל להחשיך. מה זה? אוי לא! לוסיו, שמעתי את הצעקות, הכל בסדר איתך? כן, דדה לורה, פשוט היה לי חלום על בית הקברות הזה. נדבר על זה אחר כך, שלא תאחר. או, כן! ביי! חכה! נראה שזה תלוי בי עכשיו. סלחו לי, אני עובר, מטה שלך, נתבאר! היי, הכל טוב! ישר ולעניין! קטן עליי! אולי, 180! ועכשיו נעשה פה... וואו, זה עובר לי חוב. אני בסדר. היי דלבי. שמעתי שנתקלת באוטובוס פראי. כן, טוב, אני שרדתי. לא יכול להגיד על הקסדה שלי אותו דבר. רואה, זו הסיבה שתמיד חובשים קסדה על הסקטבורד. או על אופניים, או כשהולכים מהר. ג'יימין צודק, פגעת בדבר הזה חזק יותר ממלך ההתנגשויות, הפח היצפלוזאורוס. הפרופסור צריכה אותנו. שלום, דינוסטר. מה העניין, פרופסור? וואו! מרגיש כמו ההתנגשות של לוסיו והאוטובוס. אפרופו התנגשות, שדה הכוח של הבסיס מותקף על ידי פח היצפלוזאורוס. רגע, זה פח היצפלוזאורוס? זה לא נשמע לי הגיוני, הם אוכלי צמחים רגועים. לזה אתה קורא רגוע? זה מה שאני אומר, זה לגמרי לא מתאים להם. למה היצור הזה כל כך תוקפני? זה מה שאתם צריכים לגלות. טוב, זה וגם שתנסו לגרום לו להפסיק להתנגש בבניין בבקשה. אני עובדת על מיתרים קוונטיים במעבדה, והדבר האחרון שאני צריכה זה את כל הרעידות האלו. הבנו פרופסור, קדימה צוות, בואו נזוז. אוקיי, לוסיו, אתה אחראי על הסחת הדעת. עוז, ג'יימין ואני נבנה כלוב שיתאים לדינוזאור הזה, ואז כשניתן סימן תפתה אותו להיכנס, הבנת? כמו שעשיתי עם הברכיו, לא בעיה בכלל. או בלא לשכוח את החלק החשוב ביותר, תרחיק את הדבר הזה מאיתנו עד שנהיה מוכנים. תירגע, ג'יימין. אי פעם אכזבתי אתכם? היי, ראש כרוב! למה שלא תטפל למישהו ב...
נו, קדימה, אתה אוהב לרוץ! זה נהיה כיף! וואו, הדינוזאור הזה מהיר כמו שהוא ראש בקיר. אבל הזיגזגים האלה יעטו אותו. או שלא. חבר'ה, אתם מוכנים? הוא לא מוכן לוותר. אנחנו צריכים שתעכב אותו עוד כמה דקות. למה שלא תאתגר אותו למרוץ? מצחיק מאוד. פשוט תעסיק אותו. קדימה, ראש ביצה. אני ממש פה. נמוך יותר. עצור. אוקיי, תפתח אותו. היי, אתם שומעים משהו? מתנגש בדרך אלינו! שימו לב! אולי אתה קשוח יותר מאוטובוס, אבל רכב הרפטור שלי קשוח יותר מהקסדה שלי. רכב רפטור! מצב דינוזאור! אפל! להתנגש בפח יצפלוזאורוס? זה משוגע! לא לדאוג, לוסי יותר חכם מזה. אוי לא! לוסיו! לוסיו! לוסיו, אתה בסדר? אני ניצחתי? טוב, אתה חי. זה בהחלט לא רע. אני הולך לבדוק את המצב של הנגחן הזה. יציב. יופי, בוא נטפל בטאג. הטאג הזה נראה שונה. זה לא... וואו, וואו! רכב רפטור, מצב נייד. עוז, תיכנס! תכוון לכלוב! אז דלבי סיימה להרכיב אותו כבר? זה משנה? טוב, אני מניחה שעכשיו זה זמן טוב לנסות את הכלוב שלנו לרכב. קראת את המחשבות שלי. אתם פשוט לא מבטרים, נכון? אנחנו הולכים לפנות, נכון? אוי לא! מוכר מדי לפנות! מה זה היה? פשוט קפצנו דרך הכלוב? זה לא ברור. אבל יש לנו דאגות אחרות כרגע. וחפן, כאילו המצב דינוזאור אפל! אוי לא! רכב רפטור מצב דינוזאור צא! דלבי וג'יימין? זה נגמר. אני מקווה מאוד, אבל אי אפשר לדעת בצוות הזה. זה מוזר, התגים שלהם משגעים את החיישן שלי. תגים? בדקתי את הטאג אחרי שלוסיו התנגש בדינוזאור, וזה לא היה הטאג שלנו. הטאגים! הם מחוברים זה לזה! זה הטאגים שהופכים אותם לתוקפנים! חייבים להיפטר מהם! או שהם ייפטרו מאיתנו! דינוסטר! חליפות!
מי רוצה לשחק תופסת? מי שמפסיד מאבד את הטאג! תתקן, לכוון, אחת, שתיים, שלוש! אז אתה אוהב לעקוב אחריי, אה? טוב, אתה תאהב גם את זה! מאחוריך! היי, נקחני! פטיש מחץ, מכה! כן! תפסתי! הא-הא! אני לא יודע מה איתכם, חבר'ה, אבל להוריד להם את התגים זה כיף כמו לשים להם אותם! זהירות, אחי! היי, תודה שהצלת אותי! עוז! קדימה, תפוס אותו! כן! נעים להכיר אתכם! תודה שלא אכלתם אותנו! ביי! כל הכבוד, חברים! קדימה, בואו נחזור ונעדכן את הפרופסור! הוא בהחלט לא משלנו. הטאג הזה משתמש במעביר בין עצבי שנועד לעורר את מרכז העצבים והתוקפנות במוח. ראיתי טכנולוגיה כזו רק פעם אחת בעבר, אבל... אבל מה? האדם שהמציא אותה כבר מת. או לפחות חשבתי שמת. לא רציתי להאמין אחרי שמצאתם את בית הקברות ההוא, אבל... דודה לורה? מי הוא היה? בקס. הנטר. אז את זוכרת אותי, לורה. טוב מאוד, כי גם אני זוכר אותך.